אדוני כולם, כל הצדיקים. רבי יעקב אבוחצירא עליו השלום שואל שאלה על הפרשת שבוע הנפלאה שלנו. גמרא אומרת בשבת פ"ח, אמר רבי יהושע בן לוי, בשעה שעלה משה למרום לקבל תורה, באו מלאכי השם לפני הקדוש ברוך הוא, אמרו ריבונו של עולם, מה לאלוד אישה בינינו? השם אדוננו מאדיש שמך בכל הארץ, שנא אותך על השמיים. אמרו המלאכים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ההוד שלך זה התורה הקדושה, תן אותה פה בשמיים. מה עושה פה האלוד אישה? נכון, הוא צדיק, נכון הכל, אבל אחרי הכל זה אלוד אישה. הם לא יכולים לקיים את התורה באמת כמו שצריך לקיים אותה. טענת המלאכים הייתה שהתורה אם היא תירד לארץ היא תתגשם, אנשים לא יקיימו אותה, יבזו אותה. עדיף שתשאיר את התורה אצלנו, אנחנו מלאכים מקיימים, כולם ברורים, כולם קדושים, כולם מקדישים את הקדוש ברוך הוא בנעימה קדושה וכולי. שאיר את התורה אצלנו, למה להוריד אותה לארץ? טענו טענות חמורות נגד משה רבנו. אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, משה יחזיר להם תשובה, אמר לו, ריבונו של עולם, מתיירא אני שמא ישרפוני באבל פיהם. אם אני אחזיר להם תשובה קצת מעצבנת, הם יעשו לה וזהו, לא ישאר כלום למשה, זה מלאכים. אמר לו, יחוס בכיסא כבודי ויחזיר להם תשובה. תפוס בכיסא של יד פחד ותחזיר תשובה. אומרת הגמרא, מלמד שפרס שדי עננו עליו, כאילו בורא עולם הסתיר אותו. אמר להם, אתם רוצים לקבל תורה? אמרו לו, כן. אמר להם, מה כתוב בה? אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים לפרעה השתעבדתם? אמרו לו, לא. כתוב בה, לא תרצח, לא תנאף, יש לכם את שערה? אמרו לו, לא. כתוב בה, כבד את אביך ואת אמך, יש לכם הורים? אמרו לו, לא. כתוב בה, זכור את יום השבת לקדשו, יש לכם שבת? אמרו לו, לא. אמר להם, כך תורה על מה תהיה עליכם? שיתק אותם. בוא נראה מה כתוב בתורה, נראה לי מי שייכת. מיד אומרת הגמרא, הודו לו לקדוש ברוך הוא. אמרו לו, השם אדוננו, מה אדיר שמך בכל הארץ. ולא אמרו, תנא אותך על השמיים. וואלה, באמת, התורה שייכת להם, אה? טוב. כל אחד נהיה ירע ואוהב למשה, נתן לכל אחד למשה מתנות, אף מלאך המוות נתן מתנה למשה את סוד הכתובת. על זה אנחנו אומרים, אומרת הגמרא, עלית למרום, שבית השבי, לקחת מתנות באדם. בשכר שקראוך האדם, לקחת מתנות. אדם מושלם, זה משה. שבי, מהתורה. הורדת בשבי את התורה מהמלאכים. עד כאן מדרש גמרא שבת פייחת. אומר רבי יעקב אבוחצירא, לא מובן לי המדרש הזה בכלל, אומר רבי יעקב. למה? אני לא מבין. הקדוש ברוך הוא זימן את משה רבנו אליו, נכון? משה רבנו עלה למעלה, באו המלאכים התחילו לקטרג. מה הקדוש ברוך אומר למשה? משה, הם מקטרגים, תחזיר להם תשובה. מן הראוי הוא שהשם יחזיר להם תשובה. מה אני אחראי על העולם? אני באתי, הזמנת אותי לפה, אפי מזמין אותי לכאן, שאני אבוא אליו. אפי בא לבית, לא אני. אני יושב יד אפי, חבר של אפי מתחיל לשאול אותי כל מיני שאלות על הבית של אפי. מה, למה אפי עשה את זה לתחומה? אפי אומר לי, חיים, תענה לו. אני אומר לי, אפי, אפי, מה שאני אענה לו? למה דלת שלי? הדלת שלך, תענה אתה. נכון או לא? זה דבר. משה בא לקבל תורה, מי אמר לו לעלות? השם. מי בא על התורה? השם. המלאכים שואלים שאלות, מי צריך לענות? השם. אומר רבי יעקב אבוחצירא. מה השם אומר למשה? לא, משה, אתה תענה להם. לא מובן. שניים, אומר רבי יעקב, בסדר, תענה להם, תענה להם ככה בחופשי, גם אם תענה להם. מה הוא אומר לו? לא, אחוז בכיסא כבודי ותחזיר להם תשובה. למה? אני לא מבין, אם אני לא אחוז בכיסא הכבוד, אז מה? אז אני לא יכול לענות להם, ואם אני לא יכול לענות להם, אז תענה אתה. ואם אני יכול לענות, אז תן לי לענות רגיל, למה אני צריך לתפוס בכיסא הכבוד? רבי יעקב אבוחצירא מפרק את המדרש. הוא אומר, לא, לא, לא מבין כלום, לא מבין. הוא אומר, עוד דבר אני לא מבין. מה הבעיה? מה הוא עונה להם? אבל למה כתוב בתורה? אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים. תגידו, לפרעה השתעבדתם?
אמרו לו לא, לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב, יש לכם את שערה? אמרו לו לא. למה הם לא יודעים את זה? למה הם לא מכירים את התורה? אבל הם יודעים את התורה עכשיו והפוך יותר ממך. למה הם לא יודעים מה משה רבנו אומר להם? מה זה שהם יודעים? מכירים את התורה על היד. ולמרות הכל, שהם מכירים את התורה ויודעים מה שכתוב בה, שכתוב באנוכי השם אלוקיך ולא תרצח, ולמרות הכל הם דורשים וטוענים שהתורה שלהם. אז איזה תשובה נתן משה? שזה תשובה ניצחת, שהם חזרו אחורנית, נהיו חברים שלו? מה, מה הולך? יש עוד שתי שאלות, אני לא זוכר אותן. רבי יעקב ברוך הצבע. זכית, תהיה את כל רבי זה, הייתי אצל כולם, יא חתיכת, חנטריש קטן. הלכת, משפחת ברוך הצבע, וישרת אותי פה באשקלון? אתה לא מתבייש? לא לקחת אותי איתך? איך קוראים לאח של יפי הקטן? גילאי. גילאי, תחזיר לו תשובה. טוב, יפי, זכית אח. בוחצרה, זכותם בגן באדון אמן. אמן. אז אומר רבי יעקב, בוחצרה צריך להבין מה קורה פה, וצריך להבין, אה, הזכרתי עוד שאלה, תראה מה זה. אמרתי, רבי יעקב, שתוריד לי. שאלה רביעית, אומר רבי יעקב, בוחצרה, מה הטענה של המלאכים בכלל? תגידו לי, מה, אתם, איך אומרים, אתם ילדים קטנים? אתם לא יודעים שהתורה, השם ברא את העולם בשביל מי? את התורה לנו. מה השאלה מעיקר? שהם באים ושואלים, מה? מה, השם, תן את התורה בשמיים, אתם לא יודעים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל לתת את התורה איפה? בארץ. אז מה השאלה מעיקר, אומר רבי יעקב בוחצה? זה רביעית. חמישית? לא יודע. איפה אתה זוכר את החמישית? איפה היה אצל כל האלו? אתה מבין, הם אצלו עכשיו, אתה מבין? ארבע שאלות. מה הולך פה? אומר רבי יעקב אבוחצירא, צריך באמת להבין מה קורה פה. אומר, קודם כל תדע, דבר ראשון, המלאכים לא טיפשים בכלל, ומה שהם באו וטענו טענה, זה הקדוש ברוך הוא, בורא עולם, תנה אותך על השמיים, תדע, שהם לא באו עם משה רבנו בוויכוח על התורה שאתם מכירים. כך אומר רבי יעקב. בראשית ברא אלוקים, התורה שאתם מכירים, משנה, גמרא, הלכה, הם לא טענו על זה טענות, הם טענו טענה על משהו אחר. הם אמרו, ריבונו של עולם, בתורה הקדושה יש פרדס, פשט, רמז, דרש וסוד. על הפשט ועל הרמז ועל הדרש אנחנו לא מדברים. זה מתאים לבני אדם. אבל על הסוד, זוהר, הקבלה, הדברים הפנימיים, מה זה שייך לבני אדם בכלל? מה זה שייך? זה דברים רוחניים, מעשה מרכבה, עולמות עליונים, סדר המלאכים איך נראים, עולם הבא, גיהנום, גן עדן, דברים ש... מה זה שייך לבני אדם? זה הטענה שלהם. מה הם אומרים להשם? תנה הודך. מה זה הוד? הוד שבהוד. מי זה ההוד שבהוד? זה רבי שמעון בר יוחאי. הוד שבהוד. בלמד ג' בעומר, אנחנו מברכים. היום, ברוך אתה השם גואל מרונב, היום, כמה? 33 יום לעומר. שהם כך וכך, שבועות, תסתכל למטה, בסוגריים כתוב שם את הספירות. חסד, גבורה, דיפרת. יום של רבי שמעון זה הוד שבהוד. תנה הודך על השמיים. את הזוהר, את הקבלה, את המעשה מרכבה, מתאום תנה בשר ודם. אומר רבי יעקב, הטענה הייתה חזקה. מאוד. למה? כי באמת זה לא שייך אליך. אם אני אגיד לך, תשמע, אם הם יגידו, תביא את הגמרא אלינו, אז באמת, השם נדבך בשנייה אחת, פרק אותם. בגמרא מה כתוב? כתוב בסרט באות איך מברכים על השתייה, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, הגמרא, מסכת קידושין, איך מתחתנים עם אישה, הכל שייך לכם. אבל הזוהר והדברים הפנימיים, הטענה היא חזקה. היא לא שייכת לכם. אז באמת, טענו טענה. תנה אותך על השמיים, משה רבנו, עכשיו מובן. הזכרתי בשאלה החמישית, הבח שמונה על עכשיו. מה השאלה החמישית? השאלה החמישית הייתה, כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה, תחזיר להם תשובה, מה הוא אמר לו? מתיירא אני, שמא ישרפוני באבל פיהם. אומר רבי יעקב, בוחצה, איך אתה לא מתבייש לומר לקדוש ברוך הוא, תמול הקדוש הוא תופס לך את היד, הוא אומר לך, תחזיר להם תשובה, מה אתה אומר לו? תשמע, אני פוחד. שמא ישרפו אותי. תגיד לי, מה, על מה אתה מדבר? אני פה לידך, בורא עולם, מי שיכול לזוז בכלל? זה השאלה החמישית. אתם מבינים את הראש? זה כמו עכשיו אני פה, לא יודע מה, אני הרמטכ"ל, סתם דוגמה. אני אומר לך, דבר, אני הרמטכ"ל.
ואתה מפקד שלך פה לידך, איזה קצין אחד, עם איזה ארון אחד. ואז אתה אומר, אני פוחד, אתה אומר לרמטכ"ל, אני פוחד לדבר, לא קיבלתי רשות מהמפקד. תגיד לי, מה אתה יושן? אני הרמטכ"ל. נכון או לא? אז כל שכן, שבור עולם אומר למשה, תחזיר תשובה, מה הוא אומר לו? מתיירא אני שמה ישרפוני באבל פיהם, זה שייך לומר את זה? לא שייך. אז אומר רבי יעקב אבו חצרה, הטענה שלהם זה הייתה טענה על הזוהר הקדוש, הדברים הפנימיים, קדושה, והם צודקים באיזשהו מקום. זה שייך אצלהם יותר מאשר אצלכם. משה רבנו ידע שהטענה שלהם חזקה, לכן מה משה רבנו אמר? מתיירא אני שמה ישרפוני באבל פיהם, לא שאני פוחד מהם, ואתה לא תשמור עליי, ואתה תשמור עליי. אלא אמר לו בורא עולם, הטענה שלהם זה טענה של הבל. הבל, הבל זה דבר רוחני. יש להם טענה חזקה, כי כל הזוהר והקבלה זה דברים רוחניים. אין מה לעשות איתם. אם אני לומד עכשיו סתם דוגמה, גמרא מסכת ברכות, הגמרא אומרת לי שאם לקחתי את ההוגיה, צריך ואיך מזונות, כי זה עשוי מחיטה. אז זה שייך. אבל זוהר, למד אותך עולמות עניונים, עניינים, זה דברים של הבל. דברים שהם רוחניים. אז אמר משה, מתיירא אני שמא ישרפוני בהבל פיהם. זאת אומרת, בורא עולם, השאלה שלהם זה שאלה של הבל, של אש, של דברים רוחניים, ולכן אני לא יכול לענות, והם צודקים. זה הכוונה של משה. זה הכוונה של משה. אז למה הקדוש ברוך הוא אמר אותי תפוס בכיסא הכבוד? פה, כשהשם נדבר החבר, תפוס בכיסא הכבוד, השם רמז לו, בא לענות להם. אבל לא תשמע, תשמע, אתה הבנתי את הראש שלך. אתה אומר, אין לך תשובה בשבילם, נכון? למה? כי הם רוצים את הזוהר והם צודקים, נכון? ואתה פוחד מהבל פיהם, נכון? מה זה הבל פיהם? דברים מוכנים, נכון? בסדר. אתה לך תשובה חזקה בשבילם, אתה רוצה? למה התשובה החזקה? תפוס בכיסא שם. למה? הם, המלאכים, כמה שהם קדושים ושרפים, הם לא יכולים להתקרב בכיסא הכבוד. מי שבא בדלת עמות שכיסא הכבוד מלאך, תז, נשרף, מת. הלך. תראה להם שאפילו שאתה יצור חומר ואתה בן אדם, ואתה בן אדם, אתה יכול לאחוז במה? בכיסא הכבוד. אז תראה להם שאתה קרוב אליי, עם ישראל קרובים אליי יותר מהם, ואם הם קרובים, אתם קרובים אליי יותר מהם, אז למי שייך הזוהר והכל? לכם. לכן אמר לו, אחוז בכיסא כבודי ותחזיר להם. תראה להם בכיסא הכבוד ולא יכולים לדבר. שים את הכיסא הכבוד שנייה. טק, הוא שם, כל המלאכים הוא בשוק. בוא נאמר, זה לא יכול להיות. איך בן אדם, יצור חומר, יכול לשים את הידיים בכיסא הכבוד? אנחנו מלאכים לא יכולים. אז כבר הוא שיתק אותם עם כיסא הכבוד. מה הראה להם? אתם צודקים שמצד הגוף שלי אני חומרי מאוד, ואתם רוחניים. והגוף הזה, שינה, אכילה, עצלות, ניאוף, לא יודע מה, אלכוהול, כל הבלבולים זה הגוף. אתם צודקים. אבל מצד הנשמה שלי, אני קרוב למלך יותר ממכם. אתם רוצים ראיה? כן. מה הראיה? תראו איפה אני תופס. בום. כיסא הכבוד. ואז הוא אמר להם. מה אמר להם? אנוכי השם אלוקיך וכו'. השם הוצאתיך מארץ מצרים, מת עבדים. המשיך וענה להם גם הדברים הפשטניים. כשם שהדברים הפשטניים, לא תרצח, לא תנף, זה יכול להיות מה שבאת לקודשו, זה לא שייך לכם. גם הדברים הרוחניים הגבוהים שאתם חושבים שאתם אוחזים בזה, אני אוחז בזה יותר ממכם. למה? תסתכלו איפה אני תופס. אומר רבי יעקב, בזה הוא סגר אותם לגמרי. מיד מה קרה להם? התהפכו. הם הודו לו. מה זאת אומרת הודו לו? הם הבינו שעל ידו יהיה להם את כל השפע. למה? כמו שהגמרא אומרת במסכת סנהדרין, הרבי אליהו לופיאן עליו השלום שואל שאלה גם כמו רבי יעקב אבו חצרה, רק שאלה אחת יותר פשטנית. אומר רבי אליהו לופיאן עליו השלום, אומר, אני גם לא מבין מה כל המהלך הזה של משה רבנו עולה למעלה והם קטרגים כתרוגים. הוא שואל שאלה מצד אחר, מה הוא אומר? הוא אומר, אני לא מבין מה הם רוצים במלאכים ממשה. אני לא מבין, אם אני לומד תורה פה ואתה לומד תורה בשמיים, אני מצמצם אותך? אדוני, אני לומד תורה, והוא לומד תורה, ואתה רוצה ללמוד, תלמד איפה שאתה רוצה, ואתה בחלל תלמד, זה ילמד בירח, זה ילמד במרוקו, המלאכים ילמדו למעלה. מה הבעיה? לא מבין. מה המלאכים רוצים ממשה? ככה שאומר רבי אליהו לופיאן. שכאילו, בוא, תן את התורה לנו. למה, מה? אם אנחנו נלמד, אתם לא יכולים ללמוד תורה? אני שואל שאלה, אם אני לומד תורה, המלאכים יכולים ללמוד?
ודאי. וזה שהם יכולים. אז זה לא מצמצם אותך, נשמה יקרה. אז למה אתה בא עליי? ככה אשר רבליהו לופיאן. הוא אומר, לא מובן. מה המלאכים רצו עם משה? למה ניסו לצמצם אותו? אומר רבליהו לופיאן, ותדע שהתורה הקדושה, יש לה כמה לבושים. האותיות של התורה זה אותיות שמתחלפות. המלאכים בשמיים, כשעובדים בתורה, חבר'ה, הם לא לומדים אותו כמו שאתם לומדים פה למטה, הם לומדים אותה בלבוש אחר. דרך לכם דוגמה, אברהם, נגיד, ושרה. הם ידעו את התורה. הם קיבלו אותה את התורה ממי? משם ועבר. מהדור של נוח. בתורה הקדושה יש ספר בראשית, נכון? שם יש את הסיפור עם שרה ואברהם, נכון? אז כשהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, אבינו, קח נת, בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק, ותעלה אותו לעולה. היה ניסיון לאברהם אבינו? כן או לא? אברהם מה היה עושה? לוקח את החומש, פותח קדימה, מעתיק. אני רואה פה שבסוף אני לא שוחט אותו. מה זה פה? ארץ ישראל תהיה שלי, שעתיק. מה הבעיה? כך אומר רבן איש חי. השם מדבר עם אברהם ושרה, הם כתובים בתורה אפי, נכון? מבקש מקום לבקשות קשות, הם מסתכלים קדימה בדפים, יודעים קדימה מה יהיה. לא, הייתה תורה לאברהם צד ויעקב עדיין שהיה. אמרה אומרת שאברהם קיים עירוב תבשילים קיים. אז אומר רבן איש חי, שאברהם אבינו היה לומד את התורה בלבוש אחר. האותיות מתחלפות בתורה. לא היה את הסיפור שאתה מכיר בתורה אצל אברהם. אותו דבר, מלאכי השרת למעלה עוסקים בתורה בלבוש אחר. אז אני לא מצמצם אתכם, אתם לא מצמצמים אותי, הכל סבב, אתם תלמדו, אני אלמד, פרחנים, הכל טוב, מה הבעיה? מה אתה רוצה? הוא אומר הרב, ועוד שאלה, משה רבנו עלה למעלה להביא לכם תורה, כמה זמן היה למעלה, חבר'ה? מה הוא עשה שם? למד תורה עם הקדוש ברוך הוא, נכון? אחרי שהקדוש ברוך הוא לימד אותו את כל התורה, הוא ירד למטה עם התורה, כן או לא? מה עשו למטה עם ישראל? עגל, שבר את הלוחות? יופי, אחרי זה מה עשה? התפלל עוד 40 יום, קודם כל התפלל עוד 40 יום, אחרי 40 יום התחפר להם, ואז עלה עוד הפעם, כמה זמן? עוד 40 יום. אומר רבליהו לופיאן, למה הוא עלה בפעם השנייה עוד הפעם 40 יום? כבר עלית בפעם השנייה 40 יום ולימדו אותך, תעלה בפעם השנייה יום אחד, תעלה ותוריד, למה עוד 40 יום? אותו לזה, למה לך? ונשכחה ממנו מהעבירה. לא, אלא מה רוצה לומר? הוא לא עשה עבירה. אלא מה רוצה לומר? איך? אולי בגלל שהוא השליך אותה, את הלוחות כביכול, את העל הארץ, אז נשכחה ממנו, והוא צריך לחזור לו לכל מהתחלה. לא נשכחה. יודע את הכל בעל פה, לא נשכחה. שם העביר לו את הכל, את כל התורה כולה. מה הבעיה? אתה עולה פעם שנייה להוריד תורה, אתה עלה יום אחד, תעלה, תוריד, הכל בסדר. למה עוד הפעם 40? אתה יודע למה? גם הוא צריך לעלות בכלל מלכתחילה. יש הבדל בין התורה הראשונה, לפני העגל, לבין התורה השנייה. מה ההבדל? בתורה הראשונה, כשהוא הוריד לכם משה רבנו מלמעלה למטה, בתורה הזאת, חבר'ה, הראשונה, לא היה בה סתם דוגמה דיני אבלות. למה? כי עם ישראל הגיעו לתיקון השלם, והייתם אמורים לחיות לנצח. הייתם אמורים להיות היום, כולכם, בני 3,500 שנה. זה המציאות. והיינו צריכים להיות פה בארץ ישראל, עם בית מקדש כבר בנוי 3,500 שנה, ועם משה רבנו עליו השלום. השם הוריד תורה, אין בה דיני אבלות, אין בה דיני תומה וטהרה, אין בה ייבום, אין בה את כל הדברים האלה. לא היה בזה בתורה הראשונה. למה? כי עליתם למדרגה, כמו שאמר דוד המלך בתהילים, אני אמרתי אלוהים אתם. מה זה אני אמרתי אלוהים אתם? איך נהייתם אלוהים? מחמת שבפעם ראשונה שמרתם נעשה ונשמע, ומשה רבנו הוריד תורה, הם עלו למדרגה, כמו האדם הראשון לפני החטא, חי לנצח. אז כשהם נפלו בעגל, מה קרה להם? הם התרסקו. אז כשמשה עלה פעם שנייה, צריך להוריד דיני אבלות, דיני קריאה, ייבום, דיני קבורה, דיני טומאה, טהרה, טבילות במקווה, דיני אישה נידה, גם אישה נידה לא היה נידה יותר. הכל פסק. כל הטומאות פסקו. אז בפעם שנייה שהוא עלה עוד הפעם 40, לימדו אותו עוד דברים חדשים שהוא לא ידע. הוא היה צהרה נשחק. כן? כל פנים הכי מקרים, השאלה עדיין עומדת, צדיקים. אומר רבליהו לופיאן, שהמלאכים ילמדו למעלה תורה שלהם, הכל סבבה, אנחנו נלמד פה למטה, מה, אני לא מבין מה כל הרעש הגדול. לא, אל תן להם תורה, תן לנו רק אנחנו תורה. מה קרה? אלא אומר רבליהו לופיאן, נסביר לך בדיוק מה האינטרס של המלאכים, ואז תבין הכל. המלאכים,
הם משמשים את הקדוש ברוך הוא. הם נקראים עבדים של השם. הם קרובים אליו, הם נמצאים בשמיים, עושים שליחויות של בורא עולם, הכל בסדר. אבל יש בעיה, שברגע שאנחנו נקבל את התורה הקדושה ונתחיל ללמוד אותה ונהיה צדיקים, אנחנו, אז המלאכים כבר לא יהיו עבדים של הקדוש ברוך הוא, הם יהיו עבדים שלנו. כמו ששלוש מלאכים באו לאברהם. הכל יבוא אלינו. אנחנו נתפקד על המלאכים. כי כשבן אדם עוסק בתורה באמת ומקדש את עצמו על ידי התורה, הוא עצמו נהיה יותר ממלאך. ואז מה קורה? המלאך נהיה עבד שלך. אמרו מלאכי השרת לבורא עולם, לא מתאים לנו להיות עבדים לעבדים. אנחנו רוצים להיות עבדים שלך, לא עבדים של בני אדם. כמו שהגמרא אומרת בסנהדרין, בדף קוף דלת, אומרת שם הגמרא, שלושה מלאכים וארבעה הדיוטות, אין להם חלק לעולם הבא. והמשנה אומרת מי הם. והגמרא אומרת בהמשך, שרצו אנשי הכנסת הגדולה, לרשום את שלמה המלך עליו השלום, עם אותם מלאכים שאין להם חלק לעולם הבא. למה? בגלל שסוף ימיו אנשים הטו את ליבו. אומרת הגמרא, כשבואו לכתוב אותו, יצא בת קול מן השמיים ואמרה, מה לכם משלמה המלך? מה אתם לכתוב את שלמה המלך? שלמה צדיק, איש מהיר, לפני מלאכים התייצב, שלמה המלך צדיק וקדוש וכו'. אמרו, השקס הגדול לבת קול, גברת, שמענו אותה, חזק וברוך, להתראות. באו לכתוב. אומרת הגמרא, ירד דוד המלך מהעולם העליון, מהגן עדן, עמד מולם. כולם ראו את דוד בבית מדרש, עמדו, נתנו כבוד, דוד זה מלך. אז כולם עמדו. אמרו לו, כן, ידעו לנו דוד, אמר להם, מה זה? מה אתם עושים? אבל אני כתוב את הבן שלי, והגמרא, שאני אוכל כולם הבא, בן שלי נמצא איתי בגן עדן למעלה. הוא צדיק, אל תכתבו כלום. אמרו לו, מחילה, כבוד הרב, אדוננו דוד, מחילה, אתה כבר נפטרת מן העולם. אנחנו נחשוב לכתוב או לכתוב. לא השגיחו בדוד המלך. באו לכתוב אותו. שלמה המלך שאין לו חלק לעולם הבא. יצא אש מהשמיים, שרפה את בית המדרש. נפל הקולמוס, נפל הדיו, לא כתבו. שואל היעבץ הראשון, שאלה. הוא אומר, מה כל הרעש הזה? תכתבו מה אתם רוצים לכתוב. הבן אדם כבר למעלה, גן עדן, עם אברהם יצחק ויעקב, עם דוד המלך, עם אבא שלו, יושב בגן עדן, נהנה מאור צחצחות. תכתוב מה אתה רוצה, אפי. אומר, לא, אחי היקר, תדע, מה שהרבנים בדור פוסקים פה למטה, זה מה שיהיה איתך למעלה. אם רב צדיק, אמיתי, אומר לך, תשמע, אתה נכח לכולם הבא. הוא איך שהוא אמר את זה באותו רגע, למעלה, כל מה שעבר את השם 40 שנה, הכל, בהקפאה, אין לך לכולם הבא. מה שהרבנים פוסקים למטה, זה מה שנעשה למעלה. לכן דוד המלך ירד, בת קול ירדה. פחדו, כי אם אנשי כנסת הגדולה היו כותבים, לשלמה המלך אין לו חלק לעולם הבא, אתם יודעים מה זה אומר? באותו רגע שהיו כותבים את זה, היה במלאך, נכנס לגן עדן, מוציא את שלמה המלך, מעביר אותו לגיהנום. הכוח של הרבנים בכל דור ודור, של הפוסקים, של הצדיקים, הוא כזה עצום, חבר'ה, שמה שהם פוסקים על הפה, זה מה שיהיה. מה שהם מוציאים מהפה, זה מה שיהיה. ופעם החפץ חיים עליו השלום, מסופר עליו, שהחתן שלו היה צריך לקבל משרה מאוד חשובה, להיות מר הדאטרה של איזה עיר. בסוף בא איזה רב ואחר לקח אותה משרה. אז החתן של הרב יצרה מייחס לחלישות הדעת. היה בעצלות קצת מזה. הוא היה אמור להיות מר הדאטרה לאיזה עיר, בא אחד אחר לקח את זה. אז בשבת קודש, החתן אחרי יצרה חפץ חיים, החפץ חיים קלט אותו שהוא בצער. אבל לא, מה אתה בצער? אבל לא, אני לא בצער. אבל לא, אתה כן בצער. אבל לא, מה להגיד לך? ועוד הרב, אני הייתי אמור להיות, אתה יודע, מר הדאטרה על העיר שלמה, כי זיכוי הרבים גדול, כן? והשמיים גלגלו, לא יודע, בא איזה מישהו אחר, לקח את זה. אמר לו, תאמין לי בני, אתה צריך לברך ברכה הטוב והאמיתי. אתה צריך לעשות צפיית הודעה שהשם זיכה אותך, שלום מר הדאטרה. אמר לו, למה? אמר, אתה יודע כמה זה אחריות? אתה יודע כמה ביטול תורה זה עושה לבן אדם? אתה יודע כמה זה קשה? אמר, הוא אתן לך, אספר לך סיפור, רק בגלל שאתה בצער. אם לא, לא הייתי אומר לך אותו. אמר לו, אני, שמו אותי פה אחראי על כל העיר הדין. אני ראש שיבה, ושמו אותי מר הדאטרה של העיר הדין. למרות שאני לא רוצה, בעל כורחי, כפו על היער כגיגית, על החפץ חיים שיהיה הרב של העיר, הוא לא רוצה. אמר לו, לפני 5 שנים, באו אליי איזה 2 יהודים, היה אחד שוחט,
והשני היה קונה ממנו כל חודש בשר, בקר, קונה ממנו מהשוחט. בצורו של עניין, יום אחד באו אליי שתי יהודים, ירא שמיים, והעידו בפניי שהשוחט התחיל קצת זאב בשחיטות. הוא, אתה יודע, מכשיר בהמות, שהבהמות האלו צריך בכלל להטריף אותם. קראתי לשוחט אליי. עשיתי לו דין ודברים, קלטתי שיש דברים בגו. אמרתי לו, אדוני, אני פוסל אותך מלהיות שוחט בעיר הזאת. הבנת אותי? בום, לקחתי את התעודה, הוא התחיל לפקוט. לקחתי את התעודה, אמרתי לו, יצא מפה, לך מפה. אתה לוקח בהמות שהן טרפות, מוכר אותם מאנשים. מה, אנחנו ערבים? עוף מפה, איפה אותו? אחרי שלושה חודשים הוא בא לרב, בוכה, עם כמה אנשים שדברו טוב עליו. אנשים אלו אמרו לחפץ חיים, תשמע, כבוד הרב, השוחט הזה חזר בתשובה, הוא בכה, הוא עשה זה, הוא פה, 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 שם. כבוד הרב ישקול אם אפשר להחזיר אותו. הכנסתי אותו, דיברתי איתו, ראיתי באמת שהוא היטיב את מעשיו. כבוד הרב, מה שאתה אומר לי, אני אעשה, אמרו טוב, תשלם כנס, כמו היום 500 שקל. 500 שקל כנס, וקח את התעודה חזרה, חפץ חיים נתן לו את התעודה חזרה. אמר לו, נו, אמר לו, תראה, השוחט הזה, לפני כמה חודשים נפטר. אמר לו, לפני כמה חודשים אני בבית המדרש לומד תורה, חפץ חיים. בשעת הצהריים פתאום נמנמתי על הגמרא, נרדמתי. איך שנרדמתי בגמרא, אני אף פעם לא נרדם בגמרא. חפץ חיים, הוא כולו אש. אבל לא יודע, מהשמיים הפילו עליי שינה, ונרדמתי, פתאום אני רואה את השוחט מולי. את הרוח שלו. והוא בוכה, וצועק. הרב ישראל מאיר, תעזור לי, תעזור לי. ואני אומר לו בתוך השינה, מה אתה צריך? מה קרה? כבוד הרב, תעזור לי, רוצים להכניס אותי לגיהנום. אני באתי אליך, אתה נתת לי תיקון, אתה אמרת לי זה, 500 שקל לשלם וזה. רוצים להכניס אותי לגיהנום, על מה? על הטעויות שהוא עשה עם השחיטה. אז אני אמרתי לו, תקרא לבית דין שיבוא אליי, בית דין של מעל. באו הבית דין של מעל לחפץ חיים. אמרו לו, שלום, כבוד הרב, אנחנו הדיינים של בית דין של מעלה. צריכים לשאול את כבוד הרב שאלה. כבוד הרב, אתה ראית נכון להחזיר את התעודה, נכון? אמר, כן. אמרו לו, כבוד הרב, וה-500 שקל שכנסת אותו, שישלם, זה 500 שקל תיקון על החטא שימחה לו, או שזה כנס שלא יעשה יותר כך ויפחד? אמרתי להם, אני לא יודע. הוא פחד. אמרו לי, ניתן לך יום אחד לחשוב על זה. והתעוררתי. התעוררתי, כולי הפוך. הוא קם מהגמרא, הלך לספרים, התחיל לעיין בספרים. בוא נה, זה נשמה של יהודי למעלה, עכשיו, מה תעשה? הוא צריך להגיד את האמת. יום שלם אני מנסה לחשוב מה התכוונתי, הריבון העולמים. בלילה נזכרתי. הלכתי לישון, איך שאני נרדם, מהירים אותי. שלושה דיינים. שלום, כבוד הרב. אנחנו הדיינים של בית דין העליון. כבוד הרב נזכר? אמרתי כן. מה כבוד הרב אומר? את האמת? אני הענשתי אותו קצת שהוא שלושה חודשים לא יכול לשחוט. זה העונש, כן? וכשהוא בא אליי ואמרתי לו 500 שקל, זה היה כנס כדי שהוא יפחד לעשות עוד הפעם דבר כזה. אמרו לו, אז לא התכוונת בזה לחפרת החטא. אמר לו, תודה רבה כבוד הרב. והם נעלמו. הוא אומר, אני התעוררתי, חזרתי לישון, פתאום בא אליי הנפש של היהודי הזה, שוחט, בוכה. הרב, הרב, מושכים אותי לגיהנום, הרב, תציל אותי. הרב, הם אמרו לי בבית דין של מעלה שה-500 שקל היום זה היה בשביל להפחיד אותי, שאני לא אעשה את זה יותר, אבל זה לא כפרת הבנות שלי, כבוד הרב, תראה מה עוללת לי, מה גרמת לי, מה גרמת לי, וככה סחבו אותו לגיהנום. הוא אומר, ואני קמתי באמצע הלילה, התחלתי לבכות. ועד עכשיו אני לומד משניות לעילוי נשמת השוחט. שיוציאו אותו מגיהנום, יכניסו אותו לגן עדן. אמר לו החפץ חיים, בני, מה אתה צריך את זה על הראש שלך? אתה חושב שרב זה דבר פשוט? נותן לבן אדם תיקון. אתה נפטר למעלה, עולה למעלה בגיל 120, אומר לך, כן, צמי הייתה, צריכה עמנו, שמע לך תיקון, גם הברית. צמת את כל הצום, עשית מה שרב אמר הכל. עשית, התחפה לך. דבר שאתה יכול לשבת בגיהנום שם שנים. אם לא עשה את זה בשלמות, אתה יורד לגיהנום, אחי. ואם הם בספק, הם באים אליי. שואלים אותי מה אני התכוונתי.
זה לא משחק, זה אחריות. על כל נפש ונפש, אתה מבין, רב צריך לתת את האחריות עליה. בפרט אם זה רב גדול, אני מה, אני קטנצ'יק, מזכה רבים, כולם אומר כמה דברים לך ביי. אבל רב שהוא, אתה יודע, בעל סמכות, בר סמכה, הוא מסובך הכי למעלה. מה אתם חושבים? העולם הזה שלנו קשור בעולם העליון בקשר הדוק. מי מקשר אתכם? הרב. גמרא אומרת, משה רבנו, מה הוא היה? סרסור, בין ישראל לאביהם שבשם, סרסור זה מתווך. מי תיווך לכם את אלוקים? משה. מה הוא עשה? הוא ראה לכם את התורה, הוא תיווך, הוא המתווך. בכל דור ודור יש סרסורים על הדור, מתווכים. שמואל הרמתי עליו השלום בתקופתו, הוא היה הסרסור. ירמיה הנביא, ישעיה, לגמרו תקופת הנביאים, עד שכנסת גדולה, עזרא הסופר היה סרסור, בין ישראל לאביהם שבשמיים, נגמר. באו התנאים, בא רבן גמליאל, רבי חנינה בן חקינאי, בא רבי שמעון בר יוחאי, רבי יוחנן, בא רבי יוחנן סנדלר, ריש לקיש, רבי חייא, כל אלו מה היו? חוץ מזה שהיו גדולים בתורה, מה הם היו חבר'ה? הם היו עושים לכם תיווך ביניכם לבין השם. נגמר הדור הזה, באו האמוראים, אביי, רב, הרבון, הרב יוסף. נגמר הדור הזה, באו הגאונים, רב סעדיה גאון, רבי גאון. נפטרו, באו הראשונים. בא הרמב"ן, בא הרמב"ם, רש"י הקדוש, בעלי התוספות, רבנו תם, כל אלו מי? מה הם? סרסורים, מתווכים. נגמר הזמן שלהם, בא הארי הקדוש, בא רבי חיים אבו אל-עפיה, בא רבי חיים ויטל, מה הם היו? סרסורים. נגמר הזמן שלהם, רבי נחמן מברסלב, הבעל שם טוב, בעל התניא, מה אלו? מתווכים. נגמר הזמן שלהם, הנועם אלימלך, הבזו שם הנפולי. נגמר הזמן שלהם יורדים, כל הזמן עוד יורדים, בא חפץ חיים, בא מרן בן ישחי, בא אביר יעקב, מה אלו? כל אלו סרסורים. נגמר הדור שלהם, בא בבא סאלי, בא הגאון הרב עובדיה יוסף. נגמר הדור שלהם, בא רב יצחק יוסף, רבי יהושע פינטו. מה זה כל אלו, חבר'ה? אלו סרסורים. אלו שמחברים אתכם למי שאמר והיה העולם. אז אם רב אומר לך דיבור, ואתה מקיים אותו בשלמות, אתה יודע, למעלה אתה נקי. אם אתה באת לרב עכשיו, אמרת לו, הרב, תשמע, סליחה, תבון. כזה וכזה, הלכתי מזה אישה לא טובה. עוד הרב ככה וככה, מה אני אעשה? רב אומר לך, תשמע, תבוא סתם דוגמה לישיבה, תעשה תיקון של הבן ישחי, צום. יום אחד, תתקן את מה שלא עלינו, שמשמו, אדם הולך עם נשואה, זה דבר חמור מאוד, הרי הקדוש בתקופתו, גזר על זה 300 ומשהו תעניות, על אישה נשואה. אז היום אי אפשר לעמוד בזה. אז בא הבן ישחי על הראשון, ותיקן יום אחד, לא עלינו, אדם שנפל בדבר הזה, אז הוא עושה צום יום אחד כמו כיפור, מביא צדקה בערך יוצא $1,000, זה 4,000 שקל, קורא קצת תהילים, קורא קצת נביא, קצת עניינים, גומר, תשמע, נמחל לו, אם עשה את זה בשלמות, ועבר דרך רב אמיתי, עשה לו את התיקון, יעלה למעלה לשמיים, כשיפטר מן העולם, יבואו עליו מרכבות של מלאכי חבלה, שהוא לא ראה בחיים שלו, רוצים לשסע על אות אבא שלו, הלך עם נשואה, אז מה זה? באותו רגע, הוא יעמוד בבית דין של מעלה, כולו רוטט מפחד, אומר הרב פתיה. ואז מה יבוא במקביל? יבואו מלאכים לבנים ענקים, ואמרו לקדוש ברוך הוא, בורא עולם, הוא חטא, אמת, אבל הוא גם עשה תיקון. הנה התיקון, טק, טק, טק. איזה תיקון עשו? של הבן ישחי. יגיד הקדוש ברוך הוא למלאכים, תפתחו את התיקון בספר לשון חכמים של הבן ישחי, תקראו מילה, מילה, אם הוא עשה בול כמו הספר. עשה בול. מי זה הרב שהיה ממונה על זה? רבי חיים אלוש בישיבה, סתם דוגמה. בודקים, אם כל מה שהרב אמר, הוא עשה. עשה, כן, הכל, כל המלאכים השחורים, מכה אחת השם שורף אותם. תכניס אותו גן עדן. אבל אם הוא זייף, לוקחים אותו. ומה חשבתם? שמה? היום אתה נוסע פה 140, יש משהו מצלם אותך, שולחים לך את זה בדואר, גבר. תרצה או לא תרצה, אתה אכלת אותה. אתה עומד במשפט, מורים לך רישיון. למה? כי צילמו אותך. וזה מצלמה מעפנה, מצלמת מאחורה. שמה למעלה, בית דין שמעלה, הקדוש ברוך הוא, שתבח שמו. דמה למעלה ממך, עין רואה, אוזן שומעת, כל מעשיך בספר נכתבים, גבר. שמה למעלה זה לא מצלמה כזאת. זה מצלמה TDD, זה מצלמה קולטת את המחשבות, זה מצלמה קולטת אותך מכל הצדדים. מה המחשבות היה בשעת החטא, בשעת המעשה, למה עשית את זה? הכל, הכל, הכל. מראים לך הכל למעלה. אז אדם צריך שיהיה לו, במקביל לזה, עורך דין טוב. צריך צדיק, צריך רב, צריך מעשים טובים, צריך מצוות. אז הוא עולה למעלה עם המצוות, עם הרב, עם התשובה שהוא עשה, זה דרך שהוא, וחסדי השם יתברך, יכול עוד לצאת מזה.
אבל אם הוא עולה על הבא בעלה, תשמע, הכרתי תהילים, אני פה, אין בעיה, תהילים תקבל שכר, גבר. שמעתי שבת, אין בעיה, אבל אדוני, אתה הלכת עם אישה, הלכה חברה שלוש שנים, שכבת עם אישה נידה שלוש שנים, אתה יודע מה זה נידה? נידה זה קרץ. כל פעם שכבת, אתה צריך למות באותו רגע. שלוש שנים שכבת את עומר רב יהודה פתאיה, סופרים לו תביעות, כמה פעמים באה עליה? 320 פעם באה עליה. 320 פעמים ביה, שהיה איתה עם נידה, הוא יורד, לא רוצה להגיד לכם לאן, לקף הקלע 500 שנה, מה חשבת? אתה יודע מה זה 500 שנה קף הקלע? גיהנום מול קף הקלע זה גן עדן מול קף הקלע. אבל אם הבן אדם הזה, אחרי שחטא עם האישה הזאת, הלך לרב, כבוד הרב, חטאתי, מודה. הייתי עם בחורה, רווקה, חברה שמה חברה, שלוש שנים. ככה, הרב, מה אני רוצה, תחזור בתשובה. אז הרב מכוון אותו. שמע, תפסיק עם החטא. דבר איתה, בוא נראה מי טובה, אתה רוצה להתחתן איתה, תתחזק אתה, תחזקי, אז בוא תעשה תיקון, תעשה תיקון עידה, תצום את היום הזה, וזרע לבטלה, צריך לצום ארבע ימים, זרע לבטלה. שני, חמישי, שני, חמישי, שיתחפר לך. זה לא ביג דיל, זה בקטנות מול העולם הבא, זה אולי כדי תהיה מוכן לצום פה מאה יום בשביל לא לעבור את העולם הבא. אז תיקנת, אתה מגיע למעלה, בזמן שאתה צריך להגיע, באים המקטרגים. והם המלאכים השחורים, אבל הם לא יכולים לעשות כלום. הם מלאכים בלי שיניים. למה? במקום באים מלאכים לבנים, מכילה, בורא עולם. בן אדם שמע לרב, עזב את הבחורה, היא התחזקה, הוא התחזק, תתבול במקווה, קורא תיקון הכללי כל בוקר, מתפלל, ברוך השם, בא, עשה צום, הנידה, הנה, הנה האישורים, הכל, תיקן, שינם פה כסף, עשה פה צדקה מסכן, שני, חמישי, תיקן גם הברית, תיקן הכל, אם הוא עשה את זה בכלל מאהבה, מאהבה, אז העוון, מה נהיה? זכות בכלל נהיה. אם הוא לא עשה את זה מאהבה, זה מתחפר לו. מכבדים אותו בשמיים, יוצא עליו כרוז, אומר הקדוש ברוך הוא, פנו דרך לבן המלך, זה זוזו, זוזו, אף אחד לא יגע בו זה, זה בעל תשובה, זוזו. שמכבד אותו, מלווה אותו, מכניס אותו גן עדן, שם אותו מקומות גבוהים, עם כל הצדיקים, למה? הוא חטא, הוא היה בחורה ארבע שנים, נכון, אבל הוא עשה תשובה. ומה שאמרו לו, הוא עשה. אז הוא תיקן, זיקך. מה אתה חושב למעלה זה? מה זה חפר? אתה בא פה לירקן, איפה פתא ירקניה, עשתה בסקית. איפה מה? קח כמה גמברית, אתה זורק פה כמה, קח כמה זה, כמה קרפה, זרוק לו פה, שים לו כמה גזר. איפה היא אומרת, שמה, בכללות שלך פה 200 שקל, תביא 50. זה בעולם הזה, למעלה, כל פיפס, על כל הטיית ראש, על כל מחשבה רעה, הוא מתחיל לדבר איתך. על כל דיבור לא במקום. עשית את התיקון, כן, אבל לא גמרת את הספר תהילים. עד יום שישי קראת. אדוני, למה את יום שבת לא קראתי, אגידו לך. אבל אני התעניתי. אני שם לי את הכסף, נכון. התענית, שם לי את הכסף. למה לא גמרת את יום שבת, אגידו לך. למעלה, זה מדויק במאה של המאה. זה למעלה. פה למטה, מעגל פינות, אתה מבין את הראש. קצת מפה, קצת משם, חצי מצווה, אתה יודע, על הדרכים. למעלה, הכל מדוקדק. אז אם הרב אמר, אתה חד תיקון, וזה תיקונים קלים מה שאני מדבר, זה כלום. מה זה התיקון הזה? בדיחה. אתה מתקן דברים שאתה יכול לעבור למעלה 200-300 שנה כף הקלע. יש לי ספר בבית קוראים לרוחות מספות של רב יהודה פתאיה, הוא מספר על בחורות שבאו אליה בתור נפש, מתחננות בהקיץ. הם בכף הקלע 500-600 שנה, בבקשה הרב, תקן אותנו, אחת קראו לה רוזה, רוזה בת קיטון. הבחורה הזאת הייתה רווקה בת 18, אלא שכן היה בועל אותה. במילים שלכם, חבר וחבר. היא מספרת לרבי יהודה פתאיה מה עשו למעלה על זה. אתה קורא את הספר הזה, אתה לא שם בלילה, אחי. היא אומרת לרבי יהודה פתאיה, אני נראית כמו פחם שחור. הנשמה שלי זה פחם, אני שרופה בכל כיוון. הוא אומר לה, למה? היא אומרת לו, כל יום לוקחים אותי ארבעה, דרקונים ענקיים של אש, תופסים אותי מהשערות, אני ערומה, לוקחים אותי בתוך יער, ככה היא אומרת לו, גוררים אותי ביער, אני נחתכת מכל הכיוונים, אני צועקת, אף אחד לא משגיח עליי, הרב. ואז אומרים, לקחים, נותנים מיד חפירה, תחפירי פה בור, ואני ערומה כביום יוולדי, קר לי, ואני מרגישה לא טוב וכולי, אני חופרת, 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 חופרת כמה ימים. מורידים אותי לתוך בור, ובבור הזה מורידים הקרבים והנחשים, היא אומרת לו, כל הקרב, את הגודל של הקרב. הקרבים עוקצים אותי, הארס נכנס אליי, שורף לי את כל הגוף. אחרי שאני נשרפת, משהו מפחיד. 52 יום בבור הזה, כבוד הרב. אחרי זה זכפו אותי בבור ההוא. בבור הזה, כשאני מתה, בא מלאך. נופח ברוח חיים, מחיה אותי מחדש. שאני אסבול עוד.
גמרתי עם הבורות, כבוד הרב, עכשיו לקחו אותי למקום, שהעמידו אותי במקום, קושרים אותי לעץ, ואני ארומה, היא מספרת לו. כמה פעמים באה עלייך שמואל, זה השכן שלה. היא אומרת, נראה לי 50 פעם, שקרנית, מוצאים שעות של אש, פום, נותנים לה. אני לא יודעת, 60 פעם, תגידי את מספר הביות. בסוף היא נזכרה, 112 פעמים, אני שכב איתה. אתה קורא את הספר, אחי, ומחת האמת, אתה רואה השם 3 ימים. אין משחק למעלה. הכל אתה משלם, ואתה משלם בכפולות. אז פה למטה, מה אומרים לך? בוא תקן. בוא גבר, בוא תתקן את זה, נשמה. במה אתה מתקן את זה? בדבר כזה קטן. תפסיק קודם כל עם החץ. תפסיק, נשמה. תפסיק, אתה רוצה להיות עם אישה? אין פעם, אני מבין אותך, זה צורך, כמו אוכל. בסדר? תחתן, מה אתה רוצה? גבר, מה, אני תמצמתי אותך. תחתן, כל פעם נמצא עם אשתך, זה נהיה מצווה, לא רק שזו עבירה. מצווה זה נהיה, מה אתה רוצה? אבל תתקן, מה עשית? בוא תתקן, נשמה. תצאו מזה יום אחד. שים קצת כסף, תקן קצת תהילים. הכל בסדר, נשמה, מה קרה? תיקנת. עולה למעלה, אדוני, אתה עשיתי, נכון, אבל גם תשובה, מכילה. יש לך מה לענות. בית דין. כן, איפה עשית? ביום פלוני הייתי בישיבה, חיים, בעלוש מקום פלוני אלמוני. כן, עשיתי. תח, תח, איך שאתה אומרת, בדיבור נכנסים מלאכים, בום בום לבנים, שלך. שלום, מול הבית דין, שלום, אני מלאך לבן, הוא עשה אותי. זה מלאך של הצום, זה מלאך של הצעילים, זה מלאך של הצדקה. עובדים, לבנים. מי יכול לדבר? כל השחורים האלה הולכים הביתה. זורק אותם לקרמבול, זורק אותם, מחזיר אותם חזרה לגיהנום. אבל אם האדם לא תיקן, שלם ישלמנה, חבר'ה. אין מה לעשות, צדיקים. אל תפחדו, נשמות יקרים, אני רק התחלתי. לא, אני אפסיק. אני אפסיק. לא, הוא לא הולכים לשאול לך את השם. חבר'ה, זה היה זריקה ראשונה. שבוע הבא, אם ירצה השם, יהיה זריקה שנייה. זה מתקן את הזריקה הראשונה. כן, אז בואו נתקן את הזריקה. וואו, אני כבר צריך ללכת. התקבעתי עם הרבה, תשמעו, צדיקים. קיצורו של עניין זה כך. כל מי שיש לו מהפגם הזה שדיברנו, פגם נידה, זה חברה, פגם זרע לבטנה, פגם גויה, לא עליכם, פגם חששנו משתיש, דברים כאלה, אפשר הכל לתקן. ובדבר קל, ביום אחד צום, בקצת כסף, מתקנים את הכל. איך לא יודע מידה אם הוא נפל עם גויה הבא? אם אתה ספק, תעשה מספק. ספק זה גם עושים. ספק עושים, שאלתי פוסק. תמלא אנשים שבאו על הישיבה, עושים. תבוא לי על הישיבה, תקבע איתי, אני אעשה לך יום, שיתאים לך, צום. סבבה, אני אתחבר לך אברך, תכף מה לקרוא, עשינו כבר בן פורטי הזה בלי עין הרע, כבר ל-200 איש כמעט, ב-10 שנים האחרונות עשיתי תיקונים, כל התיקונים עשינו לאנשים, עשיתי לבן אדם תיקון שבא על בהמה, לא עליך. אני לא יודע מה איזה עצה היה לו, לא יודע, שם ירחם, לא יודע מה היה לו. חבר'ה, אני לא יודע, בן אדם משוגע, בא על בהמה. עכשיו הוא נושא את זה בתוכו, עשיתי לו תיקון, הוא בא אחרי 4 ימים, הוא אומר לי, הרב, כל החיים יפתחו לי, כל החיים יפתחו לי. אחד יש את איש. עשיתי תיקונים על בן אדם משקף זכור, לארבעה מצד הגאווה עשיתי להם, ארבעה הומואים בא אליי, שהייתי בסיטי, עשיתי תיקונים, יצאו מזה, מתקנים, מה יש? נפלת בסדר, אז מה עכשיו, מה תעשה? תמשיך עקום, למה? אתה לא תקן, יש תיקוני לקוב, והתיקונים הם קלים, יום, יומיים גג, יום צום או יומיים צום, זה כלום, אתה עובר, אתה מרגיש, יורד לך סלע מהלב, למה? הגמרא אומרת, אדם שרבים גויה, קשורה בו ככלב, לכל החיים. היית פעם אחת עם גויה, בין 18 היית, היום אתה בן 40, עד היום יקשור עליך כמו כלב מאחורה, כותב הרי הקדוש. הקליפה שלה מאחורה תופסת אותך כמו כלב, כל מקום שאתה הולך, היא הולכת איתך. הורס לך את כל החיים, מחלוקת עם אשתך, בלגן עם הילדים, אין פרנסה, כל החיים על הפנים, כל החיים. תנתק את הקליפה הזאת עם מחשמה, איך? צום יום אחד. צדקה, נשמה יקרה. כמה תיקונים בטילים, הקליפה מתה, אני הורג אותה, אני קושר לך את הידיים ואת הרגליים. במשך 3 שעות, עם ברזלים, בידיים, בעגליים, תהילים פתוח, אתה קורא ככה תהילים, ואז אתה מכוון שבזה, שאני קושר אותך עכשיו, הקליפה שקשורה לך מאחורה, אתה קורא לתהילים, ואז אני בא אליך, מפתח, אני פותח לך, כאילו, וזה שאני פותח לך, אני אומר פסוק. כשאני אומר את הפסוק באותו רגע, הקליפה נופלת. זה תיקונים של הארי הקדוש, לא שלי. דברים קדושים. אבל אני מנתק אותך, אתה משוחרר. מפתחים לך החיים. אז בדבר קטן אתה יכול לתקן, עכשיו זה זמן של שובבים. אם לא, עכשיו מתי תקן? מי שרוצה לתקן האם של התיקון, תדעו צדיקים, זה שני וחמישי. אז אם אתה רוצה לתקן, נגיד משהו, צריך לבוא אליי כבר ביום ראשון, להתקן אותי, כי אני צריך להגיד לך מה צריך לעשות ליום שני בבוקר. ואם אתה בא רוצה ביום חמישי, אז ביום רביעי תבוא. אין בן אדם חבר שכיר, דיבר איתו אז ולא בא. ועשה תיקון, ואמר לי, חיים, תוך שבוע תוצאות. אתה מתפטר מהקליפה הזאת, ברוך השם. אם אדם בא עם אשת איש, הוא צריך גם לשחוט לו עוף. אני עושה לו את התיקון ו...
בסוף גם שוחטים אותה אוף. גם פרגית על האש. שוחט לו, שוחט לו אוף. כן, זה מהאוף, כי אדם שבא לשת איש, יש עליו מין דין מיוחד בשמיים, לא עליכם, שהוא יכול למות כל רגע. יש לו מלאך המוות מעל הראש, הולך ככה, עם סכין, רוצה להרוג אותו. הוא שוחט את האוף בסוף התענית שלו, המלאך המוות הולך על האוף. נגמר, רוצה לחיים טובים שלום. גמר את הסיפור שלו. לא פשוט. תיקונים שכתבו אותם הארי הקדוש, הבן איש חי סידר אותם, והם מתקנים את הבן אדם. לכן צדיקים, תדעו, יש תשובה לכל דבר. וברוך השם, בדור שלנו, זה דור חלש, גם הדברים הם לא כל כך קשים, הם דברים קלים שאדם יכול לעשות. בדבר קל, אתה נפטר, אחי היקר, בדבר כבד. השם יתברך יזכה את כולנו. נזכה כולנו לתשובה שלמה. אמן. אומר הגאון הרב עובדיה יוסף, התיקון הגדול שעולה על הכל, זה תלמוד תורה. אומר הרב עובדיה יוסף בשו"ת יביע אומר, שאם הוא מקבל על עצמו כל יום, נגיד אדם הלכים אשת איש, או דברים כאלה, מקבל על עצמו כל יום ללמוד 3 שעות תורה. כך אומר הרב עובדיה יוסף, גם אומר הרב עובדיה יוסף, זה מתקן את הכל. אבל מחמת שאנחנו יודעים שקשה אנשים ללמוד 3 שעות תורה. מי לקבל פה 3 שעות תורה, יש פה מישהו? קשה. אז התיקון של רבנו יוסף חיים הבן ישחר עליו השלום, בשם הארי הקדוש, מיישר את הכל ומתקן את הכל. יהי רצון שנזכה תמיד להיות קדושים וטהורים. אמן. נפתח לכם, היה לנו צרוע טוב. אמן. זכות דוד המלך, עליו שלום, תגן בעד כולנו. אמן. שמתן שפע גדול לכולכם, לאפי הצדיק, הצלחה וברכה, וישועה וכל הטוב. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אור, השם ייתן לך שפע, וישועה, ושמחה, וכל הטוב לעבודתו יתברך. אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, וכך אומר התורה מצוות שלמה, חפץ למען צדיק תורה, אומר חסד ופחדים.